יש כאלה, למה אתה מדבר? כתוב בחז"ל, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. אתה איש? אתה איש, מה איש? משוגע לגמרי. אבל אני בכלל לא צוחק, אני מזועזע ואני מדבר בשיא הרצינות. סתום את הפה שלך, אתה עושה נזק. תארו לעצמכם, מישהו נפל ברחוב בר מינן, אחד בא, טוב אין ברירה, אני אעשה לו ניתוח, מוציא סכין יפני, פותח אותו. אתה יודע לנתח? לא, אבל אין אנשים, שתדל להיות איש. מה איש? אתה רוצח, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מישהו שנפל ברחוב אסור לך לגעת בו. אם בן אדם נפל, אסור לך לגעת בו, יכול להיות שאתה... כל תזוזה, הם יודעים איך להרים אותו, הם יודעים, מה אתה עושה? אתה תצלצל כוחות הצלה ומי שיודע יטפל, אתה רופא? סלח לי, אתה רופא? לא, סתום את הפה שלך. למה? אל תתעסק במה שאתה לא יודע. אחד בא, טוב, אין חשמלאי, אני אטפל בחשמל. אח שלי, תזמין קטרינג טוב לשבעה, תזמין רבנים שיגידו דברי תורה, תתכונן. תכין תכרכים טובים, יש לפי הקבלה לקנות מפשטן. למה ככה אתה נכנס? תתכונן לפחות. שוגע, מה זה? חשמל משחקים, אתה מבין בזה? משהו שאתה לא מבין, תלמד בחיים שלך, אתה לא מתעסק איתו. נקודה. לא משנה מה יהיה, ולא... אני לא מתעסק איתו, משהו שאני לא מבין. לא מבין, לא מבין. שאני כמה פעמים אנשים מגשים אליי. יש אצלנו בשכונה רב, תלמיד חכם. תלמיד חכם גדול, הרב אבידר. תימני, יהודי ירא שמיים. תלמיד חכם גדול. הוא דיין בבית הדין. אז הרבה פעמים אנשים מתקשרים אליי. שואלים אותי שאלות בדיני ממונות. אני אומר להם, חבר'ה, אני לא דיין. קח את המספר של הרב אבידר. תגיד לו שאני שלחתי אותך. הרב אבידר, אתה יודע, הוא אומר לי, הרב זר, אני רוצה להגיד לך, איש אמת כמוך לא ראיתי. רב שישלח אליי את התלמידים שלו, כל אחד עונה, כי לא נעים לו. אמר לו, תגיד לי, הרב, אני לא מצליח להבין. אם אני הייתי רופא גרון, ואחד בא אומר לי, כואב לי הרגע, הייתי מטפל בו. מה זה אותו רופא? מה? אני לא מבין מה לב האמין אפילו. אני לא מבין למה הוא צריך לשבח אותי על זה. אני לא יודע, לא יודע. אני אגיד לכם את האמת, אני לא מבין מה יש בזה. אני חושב שזה א' ב' של בן אדם. נושא שאני לא מבין בו, לא מתעסק בו, לא רוצה להתעסק בו. מה, אני נחש? נכון, למדתי גמרות, למדתי זה. גמרה זה לא הלכה. לא למדתי חושן משפט, לא ישבתי על זה, לא נבחנתי על זה. לא מתעסק עם הנושא הזה. יש רופא מומחה, הוא דיין, זה העבודה שלו. לך אליו. שהוא ישבור את הראש, שהוא ייקח את האחריות, אני לא מתעסק, גם משהו שאני לא מבין. דברים שאני יודע אותם בבירור, אוקיי, מוכר. וגם עם זה אני אפילו לא מאמין בעצמי ואני מתייעץ. אז מה, ככה לשלוף מהשרוול, אנשים שואלים לפעמים שאלות בהלכה, אני שומע? כן, מותר, מותר. סלח לי, אתם כפיים לומר, למה אתה אומר מותר? מותר. למה מותר? לא יודע, אבל זה מותר. איך אתה יודע? יש לו את החוש השישי, חוש ההלכתי. הוא נראה לו. מה נראה לך? מה אתה מבין בהלכה שנראה לך? מה זה? אני לא מבין מה זה. מה זה הדבר הזה של הקלות עם האצבע על ההדק של לראות כל דבר מהמותן ולזרוק מילים? הלו, יש לך אחריות?